ישיבה שנייה של הוועדה לבחינת מדיניות שמירת חומר ארכיוני בענייני חברה, אוכלוסין, כלכלה ומסחר, 6 ביוני 2002. בוקר טוב ביותיי, וכמובן גם רבותיי, אנחנו נמצאים עכשיו בישיבה השנייה. אני מצטרף אלינו גם סליחה על האיחור. בבקשה, סליחה על האיחור. ואני מזכיר בשתי מילים את המטרות של הוועדה הזאת, כמו של 12 ועדות נוספות שפועלות במגזרים אחרים. אנחנו רוצים לעשות שני דברים. אחד, לבדוק אם אנחנו עומדים מאחורי התפיסות שהבסיסן מדינת ישראל שמרה תיעוד לצמיתות. ודבר שני, לנסות לאתר תיעוד שנמצא אולי במקומות שונים ושאולי אנחנו לא יודעים עליהם מספיק, או שאנחנו יודעים עליהם מספיק אבל כלי האכיפה שלנו או מוטת הסמכות שלנו לא מגיעה אליהם. ואנחנו חושבים שאו שצריך שמוטת הסמכות שלנו תגיע אליהם, או שמוסדות אחרים יוגדרו כבעלי הסמכות לטפל בהם. הסכמנו תהליכים של הפרטה, שהם רלוונטיים מאוד לסוגיה של הוועדה הזאת. הסכמנו תהליכים חברתיים ופוליטיים אחרים שמקדימים גם על העניין הזה. וגם הסכמנו כמובן תהליכים מתודולוגיים של שינוי תפיסות, של חיבורים בין תחומיים, של סוגיית המחשב שמקרינה על כל העניין הזה. כמצא לדיון שאנחנו עושים היום, המטרות שלנו בסופו של דבר הן מעשיות. אנחנו רוצים לשמור בסוף יותר חומר ויותר סוגים של חומר, והשאלות הכספיות והאחרות, הלוגיסטיות הכרוכות בכך, הן שאלות כבדות, אבל זה עידון במסגרת אחרת. אתם פטורים מן הדיון בעניין הזה, כלומר זה דיון מבחינה זאת דיון דלוקס, שאתם יכולים להציע הצעות ואחר כך מישהו יצטרך לטרוח ולדאוג לבעיות הלוגיסטיות והכספיות ואחרות שניתן. אז אנא מכם, תחושו חופשי לעסוק רק בשאלה התורתית, מה חשוב, מה צריך. אחר כך אנחנו בלשון עממית נשבור את הראש איך עושים כדי לשכנע את מדינת ישראל להיערך להוויה החדשה. הביטויים המעשיים של העניין הזה יכולים להיות חליפת חיפוש הדוקה או רשת חיפוש הדוקה שאנחנו נפעיל, וכמובן גם מערך של תיקונים של חוקים, של תקנות, של הנחיות שקיימים היום, אנחנו רוצים שהם יראו אחרת. ככל שמתקדמת עבודת הוועדות, אנחנו גם לומדים מוועדה אחת על ועדות אחרות, ואנחנו אחרי הישיבה הזו, שזאת תהיה הישיבה השנייה והאחרונה שלנו לפני פגרה, עם מרכאות ובלי מרכאות, כי אנחנו ניטול זמן כדי לנתח את כל הממצאים מכל הוועדות, כדי לשלוח לכם סיכום ביניים מפורט של מה עלה בכל הוועדות, כולל עניינים שאנחנו חושבים שזה חשוב למרות שזה לא עלה בוועדה הזו, כולל דברים שאתם שלחתם לנו, חברי ועדות אחרות ששלחו לנו, במסגרת מה שאנחנו מכנים ככה בחיוך שיעורי הבית שלכם. אחרי שנשלח לכם את המסמך הזה עליו, ואנחנו מאוד נבקש מכם שתגיבו, אנחנו נאבד גם את התגובות שלכם, ואז אנחנו נכין את המצע לישיבה השלישית, שאולי הישיבה המסכמת. ועדה או ועדות שיחשבו שצריך להתכנס עוד פעם, אנחנו כמובן נעשה את זה, אבל אנחנו רוצים לחתור שבישיבה השלישית אנחנו בעצם מסכמים ונוגעים בהיבטים המעשיים של ההתוועדויות הללו. כאמור, אנחנו מקליטים את הישיבות כדי שאנחנו נוכל לחשוב ולשמוע את הדברים שלכם, לשלוף מהם את הדברים שיש בהם איזשהן הנחיות או המלצות או רעיונות, ואנחנו גם מסכמים אותם בפרוטוקול מאוד מאוד ענייני ששוגר אליכם, אני מבין. אתם יכולים גם להגיב עליו אם יש לדעתכם משהו שאתם רוצים להסיף שאמרתם ולא נכלל, או שיש לכם השגות עליו. במידה שלא, אז הפרוטוקול הזה מצטרף כחלק מהחומרים ממסמכי התשתית של המהלך הזה, שהוא גם מהלך, אני חושב, מעניין של עצמו. לפני שנפתח בסבב בינינו, אנחנו נעשה עוד פעם סבב של היכרות כדי שנזכר באנשים. נתחיל, בבקשה. עידן אבודובסקי, מנהלת היחידה לפיקוח והדרכה בארכיון המדינה. ארנון למפו,
הנצחת נשיאים וראשי ממשלה. אפי שיתן לי מהיחידה לפיקוח והדרכה. שי מזרחי, אחרי לרשומות משרד האוצר. ביקצי מרמן, אחרי לרשומות על המס. אהובה קרקובר, מנהלת תחום ארגון מינהל במשרד העבודה והרווחה. קיבוץ פיצר, אחראית לרשומות משרד העבודה והרווחה. זוהר אלוף מאיגוד הארכיונאים. חיה בן יעקב, מארכיון חברת החשמל. ציון ארד, מארכיון עיריית תל אביב. איצי גרינברג, מארכיון זוכר. שם עוסק, מארכיון המדינה. עובד רוזין, אוניברסיטת תל אביב, אוניברסיטת. בני גדרון, המרכז לחקר המגזר השלישי באוניברסיטת בן גוריון. ועבדכם הנאמן טוביה פרילינג, שממלא בעניין מוות תפקיד של גנז המדינה. בישיבה הקודמת אני עובר ביעף על הפרוטוקול, דנו בנושאים הבאים. ייחודיות שמירת חומר ארכיוני בנושא חברה וכלכלה, והטיפול בחומר ארכיוני של חברות ממשלתיות שהופרטו. שתיים, פיקוח על חומר ארכיוני במשרדי ממשלה, פריפריה ומחוזות. חומר של ועדות ויוצאים מומחים. 3. מישוב וקטלוג חומר ארכיוני. 4. הסברה ומודעות לנושא ארכיון. 5. מגזר שלישי ותאגידים עירוניים. 6. הבעייתיות בהגדרת חומר ארכיוני לביאור ולשמירה על עצמיות. ההמלצה של הרשימה של ההמלצות שלפניכם בתיקים, יש לכם אותם? מפורטת, אני אעבור ביעף עליהם למי שאין את זה טוב. 1. הוספת סעיף הקשור לטיפול בחומר ארכיוני של חברות מופרטות בחוזה המכירה. אנחנו בעניין הזה כבר בשלב של הייעוץ המשפטי שלנו, אנחנו הגשנו בהצעה, מטפלים בזה, אנחנו נכניס את זה. יש לזה בסך הכל הענות רבה. 2. הסדרת הטיפול ברשומות בחוק חוזה הנחתם וכנ"ל. 3. יצירת מפגשים דחופים יותר בין אחראים לניהול רשומות מהפריפריה לבין ארכיון המדינה. זאת תהיה אחת המסקנות שאנחנו ניישם. 4. פעולות הסברה בנושא חשיבות הארכיון בקרב עובדי משרדי הממשלה, במיוחד המנהל הבכיר, כנ"ל. 5. חלוקת תעודות ויצירת אמנת שירות לגופים שונים בנושאים ניהול הרשומות בארכיון. 6. פיתוח תוכנית חיפוש של חומר ארכיוני של ועדות, מומחים ויועצים בשירות הממשלתי החל מקום המדינה. כאן מאוד חשוב שאתם תקנו את התשומות שלכם, גם בכתב, גם בעל פה, גם היום וגם בפתיחה של פנינו. מה שיעלה מכם זה מה שנכלול בחליפת החיפוש. 7. הכנת רשימות של גופי המגזר השלישי, עמותות וגופים אחרים. 8. פעולה משותפת של ארכיון המדינה וארכיון עיריית תל אביב בתאגיד עירוני 1 כפיילוט לקראת טיפול ברשומות. דרך אגב, הכוונה שלי הייתה ביותר מתאגיד עירוני 1, כי נראה לי שזה הרבה מעט מדי. טוב, אנחנו דיברנו על זה כפיילוט, אם אפילו על פיילוט. אוקיי, אם נגיע מסקנה שאנחנו יכולים לעמוד בפיילוט יותר אחר, אז בוודאי שאנחנו נדבר. 9. בניית רשימה של אישים ופירוט התפקידים שמילאו כדי שנוכל לנסות ולאתר חומר ארכיוני שנמצא ברשותם ולתפקידו בארכיון המדינה. ההמלצות כאן הן המלצות שהן כרגע אין בהן בשר, זאת אומרת, אנחנו מצפים שתציעו. וכאן אני רוצה כפתיחה ממש לדיון של היום לחזור ולומר כך. אנחנו מבקשים מכם, מכל אחד מכם, להגיד מה הוא חושב שצריך לשמור. כלומר, אנחנו ממש פותחים את זה. אנחנו שואלים, אם אתם הייתם צריכים להחליט מה לשמור, ויודעכם מה שומרים היום, ואתם חושבים שצריך לשמור יותר, אנא מכם תגידו לנו מה. בבקשה. יש מישהו שרוצה לפתוח? איציק? טוב. איציק רינדר. אני התייעצתי גם עם נחום גרוס בעניין הזה, ו... פרופסור נחום גרוס הוא פרופסור תוריון כלכלה. ואני גם מתייחס לניסיון שלי כמי שעושה מחקרים בתחום הזה, אם זה במשק ההסתדרותי, אבל יותר בתחום של כלכלה וביטחון, שפה זה מערכת ממשלתית. אז קודם כל אני חושב שצריך לשמור את אותם מסמכים שקשורים בעיצוב המדיניות. אני אומר פה בגדול, את אותם מסמכים שקשורים בעיצוב המדיניות, ואני מניח שזה מסמכים ברמה של לשכת השר, מנכ״ל, יכול להיות גם ראשי אגפים. אם אני מתייחס, אני כמובן לא אומר את מפרט את כל הנושאים, אני אומר מהשיחה של נחום ושלי וממה שאני נפגש.
אז אם אני אקח למשל את, את, את משרד האוצר, כן? אני כמי ש... משרד הביטחון וחילופים שאמור... אני מדבר מזווית הראייה של הצרכן, אני לא מדבר מזווית הראייה ש, של, אני מדבר של הצרכן החוקר, לא של הצרכן ה, ה, במערכת הממשלתית. אז אם אני מדבר על, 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 על משרד האוצר, אז ברמה של איזה חומר, אז קודם כל פרוטוקולים וסיכומי החלטות, דבר מאוד חשוב, שוב, אני אומר עד רמה מסוימת, כאשר אני גם לא יודע כמה אתם יכולים לשמור, מה יכולת היחסון שלכם, אבל... זה אני אומר, תניחו שאנחנו יכולים לשמור הכל. אני מבקש, תשתחררו מזה. אז אני מדבר על פרוטוקולים וסיכומי החלטות של דיונים פנימיים, לפחות ברמת ראש אגף. לפחות ברמת ראש אגף. תכתובת פנימית בין ההנהלה לבין האגפים. הייתי הולך אפילו קצת יותר למטה, אבל אני לא רוצה לפרט עכשיו. אם אני מדבר, מה? חשוב שתפרט. לא, תראי, אם אנחנו הולכים על רמה של ראשי מדורים, אני לא יודע בדיוק מה, אני הרי לא בקיא לפני ולפני משרד האוצר, כך שאני לא יכול, אני לא יכול להגיד לך מה, מה עם הרמות הנמוכות, תקשיבי, אם את רוצה שאני אגיד לך לגבי משרד הביטחון, אני כן יכול להגיד לך, לגבי משרד האוצר, אני לא בקיא, אני יכול... לצורך העניין, חצי ממשרד האוצר מוקבלים למנכ״ל. אם אנחנו מדברים על רמות. לא, כי ראש אגף תקציבים... את כל האגפים... ראש אגף תקציבים הוא שווה למשרד האוצר. לא. שוק ההון, הכנסות המדינה... זה ברור. יש למשכורת. זה לא. כל הממונים האלה הם ברמות ובתפקידים. הם מקבילים למנכ״ל. כל אחד... הממונה על התקציבים הוא מקביל למנכ״ל האוצר. אבל... חברות וחברים, בוא נעשה... הוא אומר לרלך את הרמות. נעשה את זה... אבל מי בא למי אצל דיון? המנכ״ל בא אצל... למונה לתקציבים, או מונה לתקציבים בא למנכ״ל האוצר? או בכלל, הם לא מדברים. הם לא מדברים. יש גם מקרים שהם לא מדברים. לא, אבל אם הם מדברים... בדרך כלל באים אל המנכ״ל. באים אל המנכ״ל, אוקיי. אז זה ביטוי סמלי למעמד בסך הכל, אם אנחנו מדברים. יש פה... אמרתי, זה לא בהכרח. לא בהכרח, אבל טוב. בוא נאמר שלא הכל עובר. אוקיי. אם אני מדבר על האוצר, אז אני כחוקר, אבל שוב, יכול להיות שיש חוקרים אחרים שיש להם דברים מעניינים אחרים. מאוד מעניינתי החומר של אגף תקציבים. אני חושב, כפי שאני מדברים פה על עיצוב מדיניות ומדיניות לאומית, אני חושב שהחומר של אגף תקציבים מאוד חשוב. תוכניות רב שנתיות מאוד חשוב, מאוד חשוב שניתנו. גם אם לא... תוכניות עבודה? או תוכניות... אתם לא עושים תוכניות רב שנתיות במשרד האוצר? לא, תראה את הכלכלה שלנו. רגע, אפשר לעשות... רגע, אפשר לעשות תוכנית רב שנתית ולא חייבים לבצע אותו. יכול להיות שלא מקשיב, שנסוגים ממנה או לא מצליחים. אבל אני קשה לי להאמין שאין תוכניות חומש או תוכניות לת שנתיות וכן הלאה. משרד הביטחון יש, זה אני אומר. מערכת הביטחון יש. משרד האוצר, זאת אומרת, תאמין, אז אני מאמין, אבל אני אומר, מה אני מצפה? כל השינויים, הדיונים לקראת התקציב, דברים מאוד חשובים, סקרים ודוחות. שלנו כחוקרים, בעוד 10, 15, 20 שנה, כשיפתחו הדברים, שיהיה לנו נתונים, סקרים ודוחות, נותנים תמונה על מצב המשק. אם אני מדבר פה על ברמת של חברות, מה אני הייתי רוצה בחברות, אז קודם כל פרוטוקולים של מועצות מנהלים, פרוטוקולים והחלטות של הנהלות, אם כי יכול להיות שהיום הפרוטוקולים מסתכמים רק בהחלטות, כי... מה? מה שחשוב זה כל הנספחים שעליהם מתבססים. כן, אז זה כולל הנספחים גם. אני יודע שיש... לסדר היום. אני... מה? זה מצורף לסדר היום. אני לא יודע מה עם רמת הפרוטוקולים של ההנהלות ושל מועצות המנהלים. אני יודע למשל של התעשייה האווירית זה פרוטוקולים מפורטים. אני יודע שאני מתעסק עם פרוטוקולים של הנהלת קור או הנהלת או שראש עצמי של קור בשנות ה-80, זה פרוטוקולים מפורטים. אני מקווה שגם פה הם פרוטוקולים מפורטים. מאזנים, מאוד חשוב. תכתובת פנימית וחיצונית, קט חיצונית בין הייתי אומר החברות לבין המשרדים שבזיקה, משרדים
ממונים, תוכניות העבודה, מאוד חשובות. אני מדבר עכשיו כחוקר, אני היום עושה מחקר, אני כבר בסיומו, על קריסת משק העובדים בשנות ה-80. וכל המערכת, כאשר מבחינתי אני עובד במיוחד על קורס סולל בונה ובנק הפועלים. ואני אומר את זה מתוך מה שאני נפגש, מה אני זקוק. תיעוד תהליך קבלת ההחלטות. מאוד חשוב. ואם יש שלבים ואם יש ניירות עבודה, הדברים האלה אנחנו נזקקים להם. כן, לגבי משרד המסחר והתעשייה, מעבר לכל מה שאני אמרתי שזה מתאים גם למשרד אחר ולמשרדים אחרים, אני פה הייתי מצפה שיהיה חומר על מדיניות פיתוח אזורית, ושוב מנקודת מבט של חוקר, הקשר עם משקיעים, מדיניות של רישיונות יבוא, גם אם אלה דברים קשים כדאי לשמור אותם, קשרים עם מפעלים. אלה הדברים בגדול שישבתי וחשבנו וגיבשנו את זה נחום ואני. יש לי שאלה, אם אנחנו עוסקים, מה היה ההיגיון, אני לא הייתי פה בישיבות קודמות, למה אין את משרד, למה משרד החקלאות למשל ומחוץ למשרדים, לוועדה. כן, אבל חקלאות זה אחד המשרדים החשובים במדינת ישראל. התשובה שאני יכול לומר ככה, מכיוון שרצינו שנמקד את המבט ככה בכל מקום, ככל האפשר, אז פיצלנו גם במקומות שברור שיש קשר בין הדברים. ומשרד החקלאות יכול להיות שייך גם לתחומים נוספים, חוץ מהוועדה הזאת. יש לנו ועדה שעוסקת בענייני תשתית, אז חקלאות נדמה לי הוא... התיישבות וחקלאות. יש לנו ועדה שעוסקת בתשתיות. טוביה ואני מצרפים את הוועדה הזו עם התשתיות, עם החקלאות. זאת אומרת, התשובה היא, דווקא רצינו להתבונן יותר חזק, יותר טוב על כל ועדה, על כל מתחם ולכן חילה. גם לא כל המשרדים, יש התיירות גם קשור לכלכלה ולא... עכשיו רציתי לגבי הרשימה המלצות לביצוע שאלו במהלך הישיבה. יש פה שלושה סעיפים שזה בניית רשימה של אישים ופירוט התפקידים שמילו כדי שנוכל לאתר חומר רשימה. זה בעצם קושר אותנו לסעיפים ב' וג' להמלצות לקראת האיש, לגבש רשימה של אישים שעסקו, לציין שמות של גופים. אנחנו מתכוונים לאישים שקשורים רק למערכת הממשלתית. רגע, דקה. זאת תפקידים שאנשים שעסקו בתחומי כלכלה וחברה במפעלים ממשלתיים או במערכת הממשלתית, או שאתם רוצים לאסוף חומר של אישים שעסקו בתחומי כלכלה בכל מערכת שהיא. כן. יש לי בעיה עם זה. אין לי בעיה שתהיה רשימה, יש לי בעיה להפוך את המקום הזה לאכסניה. אני חושב שהתחרות, לפעמים אומרים תחרות בין ארכיונים היא טובה, ואני חושב... איציק, זה לא סותר, זה ממש לא סותר. לא, אין לי בעיה שתהיה רשימה... זה לא הולך להיות, תבין, אני רוצה שיהיה מובן. אנחנו נשמח מאוד לגלות שהמדינה שלנו מלאה במוסדות שבהם נעשית עבודה מן הסוג הזה והחומר נמצא שם ונשמע בידיים טובות. לא, אני... זה לא אומר שאנחנו רוצים לרכז את זה. אוקיי, אז הבנתי. אז זאת אומרת, זה רשימה, זה לא לצורך ריכוז החומר באכסניה הזאת. לא, תראה, אם אנשים מהמערכת הממשלתית שיש להם חומר ולא מסרו אותו וזה יותר טוב שהם יביאו אלינו, אז אנחנו... לא, זה מקובל עליי. אתה לא הבנת, הבעיה שלי שאם נניח תלכו לנפתלי בלומנטל שהיה מנכ״ל קור וצ'רמן של מנכ״ל וצ'רמן של קור ותביאו את החומר הנה, עם זה יש לי בעיה. עדיף שהוא יהיה ליד החומר. זאת אומרת, מה שאני טוען, מה שאני טוען, לא, עזוב, אל תתייחס, אז הוא יפתח יום אחד. איציק, חבל על החומר. אנחנו נשמח מאוד לגלות שהעניין הזה מטופל כהלכה במקום אחר. אנחנו מודאגים מצב ההפוך, שחומרים חשובים okay. לא מגיעים. אז בוא, אם בוא. יש איזה אכסניה טובה... אז אולי כדאי גם לסכם ש...
אני רוצה שתבין, אני לא אחראי על ארכיון המדינה וזהו, אני לא מייצג פה את ארכיון המדינה. לא, לא, לא. אני רוצה לומר כך, מה שמעניין אותי זה התיעוד הכללי שקשור לזוגיות, שיאפשרו לנו גם בעוד 700 שנה להתבונן על עצמנו. לא, אני אגיד לך משהו. השאלה איפה זה יושב, לא... לא, אני אגיד לך משהו, אני אגיד לך משהו. נניח, יש לנו פה מחברת חשמל מישהו, והבן של מישהו, של אחד ממנהלי חברת חשמל לפני 15 שנה, שיש הרבה חומר בבית, הוא עובד במכללת בית ברל, והוא יבוא ויגיד, רגע, אני משאיר את החומר בארכיון מפלגת עבודת בית ברל. זה מאוד לא ימצא חן ביניי, למרות שאני יושב ראש הוועדה המדעית של הארכיון הזה. אני חושב שהחומר של מנכ״ל חברת חשמל צריך להיות בארכיון של חברת חשמל או פה. זאת הטענה שלי. כן, כן. מה שלי, לכן אני מסתכל על זה מכל זווית. יש בעיה. וצריך שם את זה על השולחן, שיש לנו ארכיונים, שהרו ארכיונים שהם אימפריאליסטים, שאוספים חומר מן היקב ומן הגורן, ושוברים, ולכן גם חוקרים לא מגיעים על החומר, כי הם לא מעלים על דעתם שהבת של זברסקי, שהיא חברת קברי, השאירה את החומר של אבא שלה, במקום בארכיון העבודה, אלא השאירה את זה בארכיון אפעל, כי הם הראשונים שהגיעה, וכיוון שהיא חברת הקיבוץ המאוחד, אז היא שמה את זה, איזה שמה, ומי שירצה לחקור את בנק הפועלים, לא יגיע אל זברסקי, כי הוא לא מעלה על דעתו שזה בהפעל. מה שאני אומר, ואם אני מסתכל בגלל מבט של צרכן, הייתי מאוד רוצה, וכדאי פה שיהיה גם תיאום, אם אתה יודע מה, שאתה אולי תארגן פורום של ראשי הארכיון, שלא, שיפסיקו לעשות את הרדיפה הזאת, שהיא פוגעת בסופו של דבר בכלל, כי בדרך כלל תחרות זה דבר טוב, אבל פה, התחרות פה, יש לה אלמנט שלילי להערכתי, ודאי מבחינת החוקרים ומבחינת יצירת מערכות שיש בהן איזה שלמות של חומר. אני מצאתי את ההזדמנות להגיד את הדברים האלה כשאני... בסדר גמור, אני רק רוצה לומר לך שחלק מהתשובה על העניין הזה יהיה גם רשת ארכיוני ישראל, שאתה כארכיון, כחוקר, תעשה שאילתה על זברסקי ויגידו לך שזה יושב בקברי או שזה... לא, זה יושב באפעל, או באפעל, ביד תבנק וכו'. זאת אומרת, אני יכול להיות שותף לדאגה ולדבר שאתה אומר, אבל מה שחשוב לומר זה שאנחנו רוצים לדעת שבסופו של דבר התיעוד הזה נשמר, ולא יוצא מצב הפוך, שהבת של זברסקי לא מבינה את החשיבות של החומר של אבא שלה, והיא לא דואגת לזה שום דבר, ואנחנו לא יודעים מזה, וכתוצאה מזה זה מוצא את עצמו באחד הפחים איפשהו בתהליכים הקיימים שם, ודברים האלה הם דברים שקורים. ולכן, כל זמן שיש ישות שדואגת לכך ומטפלת בזה ומביאה את זה כחוק לפני הציבור, נפלא בעינינו. אם יהיה תיאום, אז אנחנו גם לא נתעצב על כך, אבל כרגע אנחנו מנסים לעשות איתור של התיעוד, ולכן חשוב לנו כל שם, כדי שאם הוא לא מטופל שנגיע. אני אספר לך סיפור קטן. נפטר אהרון הראל, שהוא היה איש מפאי תמיד. יותר מכך, היה גם אחד מהאויבים הגדולים של יצחק רבין, זאת אומרת, הוא היה מהתומכים של פרס, שהיו המאבקים הגדולים, והוא היה גם ברפי. זה ארכיון, דבר שיגיע לארכיון של מפלגת, אבל זה המקום שבו הוא צריך. הלכה יעל, שהיא ממרכז רבין, להעביר את החומר הזה למרכז רבין. מה עניין החומר של אהרון הראל? מה, היא רוצה להראות שהיא גדולה? ואני שם פה את הדברים על השולחן. מה זה הגישה האימפריאליסטית הזאת? מה עניין חומר אהרון הראל? הם לא נותנים גם שירותי ארכיון. עזבי, אני לא מדבר. מה עניין אהרון הראל למרכז רבין, חוץ מאשר התפיסה האימפריאליסטית חסרת הטעם הזאת? ואני אומר לך, חסרת המעצורים. מה? טוב, נמשיך, חברים. אני רוצה להמשיך, זאת גם דוגמה, להמשיך את הדברים של איציק, ואמר לו כאן בערב באפעל, בערב למי שלא יודע, היה המזכיר הראשון של חברת חשמל, ואיש חיפה שלא הייתה לו אף פעם לא זיקה ולא קשר לשום דבר ששייך לסוציאליזם, והוא נמצא שם. אבל גם לעניין זה, ולעניין הזה באמת בזמנו פעלה, והיא לפי החוק קיימת ליד הגנז בתקנות בתקנות לניהול ארכיונים ציבוריים או באחד הסעיפים האחרונים של חוק הארכיונים, ועדה מתאמת ליד מועצת הארכיונים העליונה והגנז, שבאמת דאגה לדברים האלה. ו אני חושבת שכדאי, זאת אומרת, הצעה שלי, אולי כדאי לך... שבועיים אחרי שנכנסתי את הפעילי, זימנתי את כל מיני להרחיב. יופי, אני שמחה שהתפרצתי לדעת. כי הפורום הזה, בזמנו, אני זוכרת, דן גם בסוגיות כאלה. אתיקה.
אבל אני בכל זאת מציע חברות וחברים. לא, אני רוצה חלל. כיוון שיש לנו שעה וחצי לישיבה הזו, אז אני מציע שנתמקד בנושאים העסקיים שלנו. יש לנו המתחת מלאה של צרות ושאלות וסוגיות מעניינות לעסוק בהן. בואו נתמקד. אני מתנצל שהעליתי את הנושא. לא, לא, לעניין... תן לנו רשימה של זברסקים. תן לנו רשימה. לעניין הזה באמת, כדי לקבל רשימה של זברסקים, אני הייתי מציעה שאפשר לעשות אפילו סקר בכתב בארכיונים הציבוריים וארכיונים של רשויות מקומיות, שפשוט ייתנו רשימה של שמות החטיבות שלהם, ואז אפשר לעלות על זברסקים כאלו. זה דבר מאוד פשוט לעשות. מה שמדאיג אותי מאוד זה לא החומר הממשלתי שאני תכף אתייחס אליו בגישה אחרת, אלא דווקא אותו החומר של המגזר הפרטי. אני רק כדי לסבר את האוזניים לצורך איזו בקשה שחיה ביקשה ממני, נכנסתי לאתר של הארגון הארכיונאים האמריקאי, ושם אחד הלינקים היה לפורום של הארכיונים העסקיים. זה שקיבלתי שם רשימה שיכולתי לשבת עליה שעות זה עניין אחר, אבל בחטף עברתי, כי חיפשתי משהו עבור חיה, בחטף עברתי וראיתי רק את רשימת הארכיונים העסקיים, וזה לא, ודאי לא כולם, זה רק אלו שחברים בארגון. איזה מגוון עצום של חברות שכאן לא התעלנה על דעתם ארכיון. ואני אתן לכם רק דוגמה קטנה, מייקרוסופט היא חברה בזה, צ'ק פוינט, שהיא ענק הייטק שלנו, בוודאי אין לה ארכיון אפילו. המודעות של החבר'ה האלה לעניין ארכיון, הוא בוודאי שומר את הפרוטוקולים ואת ההסכמים שלו, על זה אין לי ספק. אבל ארכיון מסודר, כפי שצריך להיות ארכיון, אני בטוחה שאין. והמגזר ההייטקי מדאיג אותי מאוד, מדאיגה אותי גם האוסם, אלית חיה רשמה כאן רשימה שלמה של מה שקרוי הכלכלה הישנה, שאנחנו יודעים שאין להם ארכיון. שאנחנו יודעים, והם מדאיגים מאוד. התאחדות התעשיינים דרך אגב שרפה את הארכיון שלה עד לעניין הזה. עכשיו, זה הכלכלה הפרטית שלדעתי צריך לעשות משהו כדי להגיע אליהם. לגבי המשרדי הממשלה, צודק איציק, והגישה הרגילה שלנו הייתה, ואילנה בוודאי תאשר את זה, להגיע תמיד להנהלות ולהנהלות ולהדלות. בשנים האחרונות נוכחנו לדעת שלא כל החוכמה מצויה בהנהלות, והרבה פעמים דווקא החומר של הפריפריה הוא החשוב יותר. אחת הדרכים שהיום מצאו כדי לעשות אותה, והיא הוזכרה על ידי סילביה שנקולבסקי בוועדה לענייני בריאות, זה היה ניתוח של מערכת מנהלית. כי בניתוח מערכת מנהלית, מבחינה, ההשוואה של הרשומות מהניתוח הזה, אנחנו לפעמים מגיעים למסקנה שלא, אני אתן כרגע דבר אבסורדי, דיברנו על משרד האוצר, שלא צריך לשמור את החומר של הנהלת מס הכנסה, אלא דווקא של פקידי השומה. זה נצל אבסורדי כמובן, אבל הדבר, לגבי מס הכנסה זה אולי אבסורד, אבל לא כך הדבר לגבי שירותי רווחה. כי בשירותי רווחה דווקא הרבה פעמים, החומר של הרשות המקומית שמפעילה את השירותים יותר ראוי לשמירה, אני לא אשתמש במילה חשוב, אלא יותר ראוי לשמירה, מאשר חומר שיותר בהנהלה. ואני שוב הייתי מציעה באמת לקביעת מדיניות מחודשת, אני אקרא לה, כדאי לעשות את הניתוחים האלה כדי לראות באמת אם אנחנו הולכים בדרך הנכונה הרגילה של תמיד לשמור את ה... בזה. למרות שאין לי ספק שלגבי, אם אנחנו מדברים כאן על חברה ואוכלוסין, שאת תיקי מרשם האוכלוסין אנחנו חייבים לשמור. זה, לא, לא משנה, אני אומרת, זה חייבים לשמור, וזה אין לספק. לא, נתתי פשוט רק דוגמה לעניין הזה. תודה זוהר. שי, הייתי מבקש, אתה בא ממשרד האוצר, נכון? אולי תיתן לנו איזושהי סקירה ככה על המבנה הארגוני, על הגופים המרכזיים, שקצת תיארת קודם, ואני חושב שזה חשוב שאני אתייחס. כן, יש לנו פה, למי שיש את המשרד האוצר. זה פה בפנים. אז תבואו בבקשה ביעף על הדברים. תודה, אורי. שר, סגן שר הכרגיל, מנכ"ל. עכשיו, מה שחשוב לי באמת, מה שנראיתי קודם, יש את האגפים הגדולים,
כמו מס הכנסה שהוא בכלל באמת אגף שהוא נפרד והוא מתפקד בצורה שהיא... אני עצמי כמנהל רשומות לא רואה את החומר של מס הכנסה מולי, אלא יש את אגף מס הכנסה כמנהל רשומות של אגף מס הכנסה, שפי דעתי גם הוא היה אמור להיות פה. אנחנו בקשר איתו? ומה באמת שומרים שמה? זאת אומרת, יש לך פה? יש לי פה. טוב, אז תכף אילנה תגיד לנו מה. תמשיך בבקשה. יש את הסכמי העבודה, שכר והסכמי העבודה. יש את אגף התקציבים כמובן, שהיום הוא פועל בכפיפות מלאה עם המנכ״ל, שהוא גם היה ראש אגף התקציבים. שוק ההון, ביטוח וחיסכון, שרק בחודשים האחרונים התחלנו שם לעשות סדר ולשמור את כל... התיקים שנפתחים שם בצורה, אני אפילו היום סורק אותם. יש לנו כמובן את אגף החשב הכללי, ושוב, אני רוצה לומר, הייתה הערה שהכל עובר דרך המנכ״ל, אז זה לא כל כך נכון, כי אגף שוק ההון עם עצמו והביטוח עם עצמם, כל ראש אגף כזה הוא מלך לעצמו, ולא תמיד זה בשיתוף עם המנכ״ל, לא תמיד. לכן מאוד מאוד חשוב כל האגפים האלה לעשות איזשהו סדר ולבנות את הצורה שאנחנו הולכים להיכנס. ואני אתן סתם דוגמה, אגף שוק ההון. אני לא יודע בכלל שהוא קיים. אז סתם דוגמה, ואם נלך דרך המנהל, אף פעם לא נמצא. אנחנו צריכים לעשות סדר דרך מנהלי אגפים. אני רוצה פה להעיר לאוזניכם, והייתי שמח לשמוע תגובות מהמעט הניסיון שיש לי עכשיו בתפקידים בעבודה מול משרד האוצר. אני מוצא שאגפים מסוימים של משרד האוצר הם ממש לא עוסקים רק בעניינים של כסף, בעיצוב מדיניות כספית או כלכלית של מדינה, אלא ממש מעורבים בפרויקטים שיש להם נגיעה כמעט לכל דבר. אם אני מזכיר נניח את פרויקט להבה למשל, הוא פרויקט שהוא של מחשוב, אבל הוא פרויקט חינוכי מובהק שעוסק בסוגיות חינוכיות. אני מכיר שיש עוד שורה של פרויקטים מן הסוג הזה שמשרד האוצר מעורב בהם. השאלה שעה אם המנהלות של הפרויקטים האלה הם במסגרת של פיקוחים שלנו, כי אני יודע שחלק מהם גם מפעלים עבודה עם גורמים שהם פרילנסרים, שהם כמעט פרטיים, כמעט חיצוניים. תראה, אני יודע שמה שקשור למיקון, כן, ישבו אפילו עם אילנה. את ישבתי עם איציק כהן, נכון? מנהל אחראי על המיקון של משרד האוצר. צריך לנשאר כולם. כן. אז יש קשור. אוקיי. אני יודע שכן, יש את המודעות, ואני כל הזמן נמצא איתם בקשר. לגבי השאר האגפים, אני ממש לא יודע, אבל אני אמור לבדוק את הנושא הזה. אוקיי, בבקשה. תודה רבה, שעשה. אני רוצה להעלות כאן... סליחה. לא, זה בסדר. כולם קיבלו? סליחה. אני רוצה להגיד משהו ש... חיה, כן, לפעמים תגידו את השם. חיה מחברת חשמל. חיה חשמל. חיה חשמלית. גם חשמלו. איציק, איציק, בחששות שלו, ואני בהחלט מבינה אותם, אני רוצה להגיד לכם שבחברת חשמל, בשביל שאני אוכל להגיע באמת לכל החומר הזה שהאגף, אפילו אגף הכספים שלנו עוסק בעניינים אחרים, כמו שאתה הזכרת, אני חושבת שמאוד חשוב או לקבל או להשתתף בישיבות הנהלה, שיהיה איזה מישהו שישתתף בישיבות הנהלה, שישמע את התוכניות לעתיד, כי בסך הכל הפרוטוקולים מגיעים אחרי כמה זמן, ואז צריך לדאוג לזה שבאמת תביאו את כל החומר מכל, וזה דבר שהוא פשוט צריך להיכנס לאיזשהו סקדול. לי עדיין מאוד קשה להגיע לזה, אבל לדעתי זו מטרה מאוד מאוד חשובה. זה הערת ביניים כזאת. אני רוצה להתייחס לדברים שאמר איציק. ציונה. כשאיציק דיבר, אז אני ראיתי לנגד עיני את השקף שאני מקרינה לתלמידים בנושא של הערכת חומר ארכיוני, וזה בנוי על שלנברג, הזקן והטוב. וכל מה שאיציק אמר נמצא בזה. לא בסדר? אני לא יודע מי שלנברג. אילנה יודעת, ואיפי יודע, וכל המקרינה. אני צריך לראות את זה כמחמאה או לא?
כן, כן, כן. לא, להשקיט אותך, להשקיט אותך, זה מה שאתה רוצה בעצם. חוץ מזה ששמן ברגיין, תשמי, הכל בסדר. כן, אבל זה הטקסטבוק של הארכיונאות. עכשיו, אלה הם דברים, זאת אומרת, אנחנו בעצם, אני לא רוצה לפגוע באיציק, טוב, רציתי להגיד שאנחנו לא יכולים להמציא את הגלגל, אבל בואו נאמר אחרת. אני, אם להתייחס לדברים בצורה החיובית שלהם, הדברים רק חיזקו את העקרונות שאנחנו עובדים על פיהם, שלא אנחנו המצאנו אותם, שהמציאו כבר חכמים לפנינו, וטוב שכך לראות שאנחנו באמת נמצאים על קרקע בטוחה. כל מה שנאמר פה על מקבלי החלטות, וזה מנכ״ל, וזה אגב, ואני אפילו מלמד את התלמידים שלי שיש, שאתה לא אחת יורד למנהל, למחלקה, לחומר של מנהל מחלקה, אם היא ספציפית כמו איכות הסביבה, כן? אז בוודאי, אלה העקרונות שעל פיהם אתה מפעיל שיקול דעת, ואם אנחנו מדברים על הפונקציות המרכזיות של המוסד, אז זה יכול באמת, זה המנכ״ל והאגפים הרלוונטיים, וזה יכול שוב גם לרדת יותר נמוך. ומאזנים כל הפרסומים, זאת אומרת, אני לא הולכת כעת לתמצת את שלנברג, אבל למעשה, אם אנחנו נפעל בצורה מקצועית, על פי עקרונות מקצועיים, אז בעצם עשינו את הדברים הנכונים, וכל מה שאנחנו צריכים זה בעצם, ואני כמו קאטו הזקן חוזרת כל פעם על אותו עניין, ליצור באמת הרבה אנשים, לדאוג לזה שהרבה אנשים יהיו מקצועיים ויפעלו במקצועיות באחת חומר ארכיוני. טוב, אני חושב שגם קאטו וגם שלנברג הם באמת זקנים. אני חושב שממש לא משקפים את השינויים הדרמטיים, המדהימים, שחלים בתחומי הדעת הקיימים. אני חושב ששלנברג הוא סוג של תפיסה קרליילית, שמסתכלת על ההיסטוריה דרך האליטות שלה. אני חושב שהיא משקפת את ההיסטוריה כפי שהיא מוקרנת דרך הלשכות של הבכירים של האליטות. אני חושב שזה לא מתאים לנו מאלף בחינות. ולכן אני שמח שאיציק נתן חיזוק לעניין הזה, אבל שמעתם כבר בדברים של זוהר, שבעצם יש חידושים, יש שינויים בדברים האלה, וזו הזדמנות אחרי 54 שנים לבדוק אם אנחנו רוצים להניח תשתית שאיננה נניח 5% או 7%, גם אם היא בנויה באופן מוצק מאוד לפי התפיסות של שלנברג. אני חושש מאוד שהתשתיות הקיימות היום, אם הם אכן בוצעו לפי התפיסות הללו, ואני לומד ואני שמח ללמד שחלק מהדברים לא בוצעו לפי זה בשל כל מיני דברים שקרו במערכת, כולל למשל שחומר עדיין לא עבר לארכיון המדינה ולכן לא עבר את התהליכים של הביאור הזה. מבחינה זאת אני שמח שזה לא קרה. אני חושב שזו הזדמנות שלגבי חלק מהחומרים הללו שלפי התפיסות ההן האם לא היו שומרים, שהיום כן נשמור אותם. ומבחינתי אני מברך על כל מצב כזה, גם אם זה נשמע פרדוקסלי, שלא בוצע התהליך עדיין. ולכן אני שואל אתכם, זו הזדמנות לא להגיד מה היה, אלא להסתכל ולומר מה כדאי אולי שיהיה. ושמענו את זה גם בוועדה הזאת בישיבה הקודמת וגם בוועדות אחרות, שמגזרים שלמים הם בכלל לא בסיפור. שאי אפשר להתבונן על חברה כשמסתכלים רק על הממשל שלה, עם כל הכבוד שלנו, היחס שלנו, גם לפוליטיקאים שלנו, ואני איש מדינה עכשיו, הולך ושם אותם בפינה, הם לא קובעים, לא מתייחסים אליהם. החלק מהדברים נעשים בכלל מחוץ למעגלי המדינה. המדינה מעבירה באופן רשמי את הדברים האלה. אז אם אנחנו שומרים את הדברים האלה כפי שהם נלקרים משם, ככה זה גם נראה. אבל זה לא כלי שמאפשר לנו התבוננות על החברה, על כל הפרופיל שלה, כל חלקים בפרופיל שלה. ולכן אני בכל זאת חושב שיש לא רק צידוק, יש הכרח להתבונן היום ולהניח תשתיות כאלה שבעוד 100 שנה כשיסתכלו, האופנות הקיימות או שהיו קיימות בשעתו לא יקרינו על מה שאנחנו משאירים. אני גם אמרתי ואני לא חוזר בי ואני אומר את זה, לשמחתי הגדולה גם בשורת המשום מאפשרת לנו להתפרק בכלל מהעניין הזה, של עניין הבירור. אם שלנברג קבע שזה אחד מתפקידיו העיקרי של הארכיונאי, אני אומר לארכיונאים, כל זמן שאני ממונה עליכם, חבר'ה לך, תתפרקו מהעניין הזה. אם יש לנו אפשרות לשמור את כל החומר, אני בעד שישמור את כל החומר. ואנחנו נשאיר לחוקר העתידי את הבעיה להתמודד עם כמויות כאלה של חומר. אנחנו נשכלל מאוד את כלי האחזור, אנחנו נשכלל את כלי הניתוח, ונאפשר לו את העניין הזה.
ואני אחראי על העניין הזה, זאת אומרת, אני לא עוד מוטרד מהעניין הזה. כאמור, גם אמרנו שיש שתי סביבות עתידיות, כי אנחנו לא נשמור את הנגזרת הניירית במלואה. אף פעם לא נוכל לשמור גם את המחשוב וגם את הנגזרת הניירית. אז שהנגזרת הניירית תהיה בשיעורים, נניח, של שלנברג פלוס, או שלנברג משוכלל, כולל דברים נוספים. ומי שרוצה ללכת לסביבה הניירית, תהיה לו את ההזדמנות הזאת. אני אמליץ למי שירצה לראות את התמונה ברזולוציה הרבה יותר גדולה, במעגלים הרבה יותר רחבים, ללכת לנגזרת שבה יש לפניו כמעט את כל החומר. והוא יצטרך באתגר העצום הזה שעומד לפני החוקר לעשות מה שחוקר באמת עושה ובורר את המוץ מתוך הבר. זה נכון שזה אתגר חדש לחוקרים, זה נכון שזה יאפשר או יחייב אותנו ללמד אחרת איך ניגשים למחקר במצבים כאלה. אני לא מוטרד מזה, אנחנו חברה שהולכת גם לזה, גם בלי ההכוונות שלנו. כאשר אני חושב ואני חוזר, אני מציע לעצמנו לעשות את הרשימות הללו ולראות איפה עוד אפשר. כשאני שומע בוועדה שאומרים, אני הולך למחוז ואני לא מוצא שם חומר, אני מאוד מוטרד, כי הסיפור הוא במחוז, הוא לא אצל לשכת המנכ״ל. אם אני שואל בנושא של דתות, אם אני שואל בנושאים של חברה, של רווחה, איפה הסיפור, אז הם אומרים שהסיפור הוא לא רק אצל המנכ״ל. אני לא מזלזל באליטות, אבל אני אומר זה לא רק שם. אני לא מזלזל גם במנהלים, גם אני מנהל. אבל הסיפור לא כולו שם. אם הכל נראה מזווית הראייה שלנו כאן, אין לכם מושג איך נראה הארכיון בקצה התהליך. אם אני מסתכל רק מזווית הראייה של ארכיון המדינה, ונניח מה שיש, ואני לא מסתכל על זוויות אחרות, שדווקא אפילו בתחום הזה, אז התמונה אחרת לגמרי. נעשה רק סבב של זה, בורית, חושב. כמה הערות. קודם כל, אני רוצה לקחת קצת מהדברים שלך וקצת מהדברים של זוהר. אני מסתכלת פה על הספר הזה, אני חושבת שהדבר הראשון שהייתי עושה לפני שאנחנו נקים סביבה, אני חושבת, זה להוציא ספר עם מה יש בכל הארכיון, כאילו לגעות את אותו הסגל. עושים את פרס הדלת פתוחה, התחילו לעשות את זה. אוקיי, אז זה ממש מתפקס. אוקיי, עכשיו לגבי אני חושבת שחייבים לעשות מדגם כמה שיותר רחב של פריפריה, גם במגזרת מלווה. אני רוצה לתת דוגמה. אם אנחנו עוסקים עכשיו בעיצוב היגיינה, אני יודעת שבמקרה נודע לי מאחות בריאות הציבור שעכשיו יצא לגמלאות בבני ברק, שבבני ברק יש בעיה חמורה מאוד של סוג בעיות מסוימות של היגיינה, שהם עובדים מאוד קשה כדי לבאר אותם. אז אם החומר ישמר רק במשרד הבריאות, ולא נדע מה קרה בלשכות בריאות הציבור בבני ברק, לא נוכל להגיד דברים מאוד חשובים על בעיות היגיינה וכו'. זאת אומרת, צריך לעשות איזושהי זאת על הדבר הזה, וזה ממש הכרחי. לגבי החלטות שמתחילות מלמטה טוב, זאת עמדתי, אבל אני חושבת ששני מחקרים ששניהם בפירוש מראים שהפקידים בשטח יש להם מדיניות שהיא לא המדיניות של השר. היא לא המדיניות של השר, השר הוא המקל והם יותר חמורים מכל הפיפיור. אז אנחנו רואים את זה יותר ויותר, הדבר הזה פשוט הכרחי. עכשיו, למשל, יש כאן את הנגזרת העניינית. כשאני מסתכלת ובודקת את החומר של משרד הפנים, אני יכולה להגיד שבאופן אישי לא כל כך חשוב לי היעילות של הנפקת הדרכונים. זאת אומרת, לא נראה לי דבר נורא חשוב, כאילו, בתוך יומיים או תוך שבוע. אבל לעומת זאת, כל מה שקישור לתיקי פרט, במינהל האוכלוסין, איחוד משפחות, נישואים בין דתיים, כל הדבר הזה הוא דבר מותי. והייתי שומרת את כל החומר הזה, גם הנגזרת העניינית, כי אנחנו יכולים ללמוד מזה הרבה. זאת אומרת, אני קשה לי להגיד שיש כאן איזה עיצוב, צריך להיות טיפול מושכל בכל משרד לגופו, שהוא גם ענייני והוא גם היררכי. זה צריך להיות שילוב של שני הדברים האלה, כי אחרת אנחנו נפספס דברים מאוד משמעותיים. אני רוצה רק לתת דוגמה אחת, ובזה אני אסיים, של חומר ארכיוני חשוב מעין כמותו שפשוט לא קיים. זה החומר של מכון גוטמן, המכון למחקר חברתי שימושי. המכון התפרק בנימה לי ב-96 או משהו כזה. חלק מהחומר אמור להיות בארכיון צה"ל, אני עושה באמת מאמצים מול ארכיון צה"ל, שלא נחן בחביבות גדולה, וזה האנטרסטייטמנט של השנה. למה ארכיון צה"ל? כי זה היה יחידה בצה"ל.
צהל עד 51. אז אני מנסה להשיג חלק מהחומר שם, בינתיים ללא הצלחה, אבל אני לא, יש לי עוד פגישה שם ונראה מה יהיה עם זה. החומר הגולמי נמצא במכון הישראלי לדמוקרטיה. לפני יומיים טלפנתי, אמרו לי, אי אפשר לגשת לזה כי זה סתם ארגזים, אמרתי, אבל נתנו לך את זה. אין לנו תקציב להפוך את זה לחומר שמיש. אין לכם תקציב, תתנו את זה בבקשה, להתכבדו, תנו את זה לארכיון המדינה, שיתפלו לזה, זה חומר, זה מחקרים, אני נתתי לאפי את הרשימה, אני כדאי שאתה... פשוט להעביר אותה כאן, שאנשים יראו איזה אוצרות יש בדבר הזה. עכשיו, חלק מהפרסומים נמצאים במכון סוד, אבל גם שם בטלפון לא אמרו לי אם יש להם, אם אין להם, אמרו, אנחנו חושבים רק ב-55, אנחנו לא יודעים. בקיצור, הדבר הזה אסור שהוא ייפול תחת לר... זה ממש אוצרות שלא יסוגו בפאז. אז החשיבות של הערכות הזאת שלך היא באמת מלמעלה ראשונה. פרופסור גדעון, אבל לפני זה איציק, אני רוצה לשאול אותך בהמשך את דבריך. אתה בקים מאוד, אני מקווה, בחומרים של משרד האוצר וגורמים כאלה. אתה יכול לתאר את תמונת המצב של שנות העשורים הראשונים? נדרשת לחומרים כאלה? ביקשת פעם כזה חומר? לא. אני יכול לומר לך מה ביקשתי. ביקשתי חומר לא של משרד האוצר, של משרד העבודה למשל. של, איך זה נקרא? זה שאחראי על הקואופרציה. רשם האגודות השיתופיות. רגע, קיבלתי חומר יוצא מן הכלל. אני מוכרח לומר, אני לא יודע איך זה באוצר, לחומר של האוצר לא נזקקתי. אני נזקקתי, ונתנו לי רשימת תיקים. אז רק רגע, יש יותר חמור מזה. נשאלתי, דקה. נזקקתי לחומר על הקואופרטיבים של ההסתדרותיים. ומצאתי שם חומר שלא מצאתי בשום מקום אחר, לא במרכז הקואופרציה של ההסתדרות ולא בארכיון עבודה, מכיוון שכל קואופרטיב חייב לשלוח את המאזן ואת הפרוטוקול של האספה ואת הכל לשם, והיו תיקים מסודרים של קופות במקומות נידחים כמו יוקנעם, והסלחו לי כי יוקנעם בשנות ה-50 זה היה מקום נידח, או במקומות אחרים, לא שהיום זה מרכז הגדול, אבל בהחלט אני מוכרח לומר שהיה חומר שמור, יוצא מנהל, שהייתי צריך משרד העבודה, ורשם האגודות השיתופיות. היה מסודר, קיבלתי שירות טוב. לא, זה לא היה פה. זה היה בזמנו שם ליד תחנה מרכזית, זה היה באיזה בניין גבוה של 7 קומות. שמור היה שם פעם פיצוץ. איפה לא היה בירושלים? אני עוד נקודה אחת רוצה לומר. לא על מה שאלת אותי, שבגלל זה להתייחס. תראה, אחת הבעיות, שזה לא הבעיות, נאמר במחקר ההיסטורי, יכול שגם בתחומים אחרים באקדמיה הישראלית, לא עוסקים בחיי יומיום. לא עוסקים בחיי יומיום. זאת אומרת, עוסקים בתהליכים. כשמדברים על אבטלה, לא בודקים בעצם איך מרגיש המובטל כשהוא עומד, אף אחד לא עשה מחקר על המובטל עצמו. או על ולמה אני אומר את זה? כי יש מחקר חלוצי, התפרסם עכשיו של אורית, על עקרות הבית, ואני ממליץ לקרוא אותו, עקרות הבית בתקופת הצנע. אני חושב שאם המחקר ההיסטורי... אורית, דוקטור אורית רוזין עוד מעט יושבת כאן. אם המחקר ההיסטורי יתחיל לעסוק לא בתופעות הכלליות, בהתפתחויות, אני עוסק כלומר בהתפתחויות, אני אז כתבתי ספר על הקמת המילואים, לא עסקתי מה הרגישה אותו מילואימניק שבא עולה חדש, שבא, אלא עסקתי בתופעה הכללית, בהיעדרות, בהתייצבות, בנכונות להתייצב, אבל לא בדקתי את איש המילואים כפרט, העולה החדש כאיש מילואים, מה קרה לו, כלומר שהוא בא פעם שנה למילואים. אני חושב שאם יהיה פה איזושהי התפתחות, מה שקיים היום כבר בארצות אחרות בעולם, וזה טוב, ומצליחים שם. מחקר של חיי היום-יום בתחומים שונים, ואני משוכנע שזה גם ייתן הקרנה לגבי המערכת הארכיונאית. זאת אומרת, זה יביא לדרישה לשמירת חומר שהיום אנחנו בכלל לא מעלים על דעתם, ושולנברג הזקן לא העלה על דעתו. עליו השלום. עליו השלום. עליו השלום. ואולי כדאי, אני לא יודע איך אפשר לעודד את המחקר הזה, אבל זה
אם אנחנו נראות, אם יעודדו מחקר כזה, אני משוכנע שתהיה פה הקרנה. הוא צומח, הוא צומח, הוא צומח. אני מאוד מתחבר למגמות האחרונות האלה שמשלנו פה, ואני חושב שהביאו תהיינה כדי לייצג כאילו את תמונת המצב כפי שנראית במגזר השלישי אצל העמותות. האמת היא שחומר, כמו שכבר נאמר בישיבה הקודמת, חומר על עמותות יש הרבה ברשם העמותות, החשב הכללי שמקצה כסף לעמותות, ואני מניח שסוג כזה של, של חומר ישמר. אבל החומר הזה, או סוג העמותות האלה, שלגביהם יש אינפורמציה כזאת, הוא סוג מאוד מסוים של עמותות, או עמותות שעובדות עם הממשלה, שנותנות שירותים, וזה רק חלק קטן מעולם העמותות. כך שאני חושב שצריך להסתכל על העולם הזה כולו, ולא רק על הקבוצה הזאת שיש לה קשר הדוק עם הממשלה ויש לה מערכת של, של חוזים איתם וכדומה. אם אני הייתי חוקר, נגיד, בעוד 100 שנה ורוצה לדעת, לא, אני אגיד את זה אחרת. אם אני היום רוצה לדעת, מה מעניין את העמותות, ומה הסיפור שלהם, ואיך הם רוצות להציג את עצמם. החלק של הקצאות ושל הקשר עם המדינה זה רק פן אחד ולא הכי חשוב. בעצם, מה שהכי חשוב לעמותות זה מה הם עושות. מה הפעולות שלהם? מה הפעולות שלהם? מה הפעולות שלהם? עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על עמותות שאין להם בכלל קשר עם הממשלה, או נגיד אפילו קשר אנטגוניסטי, כמו עמותות סינגור, שמנסות לשנות את המדיניות ותוקפות את הממשלה, עליהם לא יהיה לנו שום מידע. עכשיו, אם המועצה לשלום הילד, או שלום עכשיו, או אני יודע, ארגון הנכים, עושים הפגנות, עושים שתי הפגנות, 15 הפגנות, כותבים עצומה, אני יודע, מארגנים פורומים של תמיכה, כל הדברים האלה שזה הפעולות שלהם, איפה זה יהיה? אז אני מניח שלהם יהיו קטעי עיתונות על זה בארכיונים שלהם, ועוד מידע מהסוג הזה, אולי איזה שהם דיווחים, יכול להיות ש... למנהיגים המסתרים שלהם. פרוטוקולים, אוקיי. שלום עכשיו. עמוד הסביבה של עומדות בסתירה לפעילות ממשלתית. נכון. עכשיו, פרוטוקולים שהארגון מאורגן ומסודר יש לו את זה, כשהוא פחות כזה, או בשלבים יותר מוקדמים בהתפתחותו, יכול להיות שאין לו. אז אני הייתי מחפש חומר כזה, אני גם הייתי מחפש חומר על, על נושאי תפקידים בעמותות מחברי דבן. ואיזה, עכשיו, יש דרכים מאוד מעניינות לעשות את זה. למשל, בלמ"ס יש לנו מפקד אוכלוסין. ברשם העמותות, כשמישהו, כשעמותה נרשמת, יש שמות של המייסדים עם מספרי תעודת זהות. לפעמים זה שמות פיקטיביים, חצי פיקטיביים, כלומר זה אנשים שרק נותנים את השם. בסדר, אבל זה איזשהו נקודת הכנה והמזכה, אתה יכול להחזיק כאן משהו ולעשות איזושהי השלב ולראות מי האנשים. עכשיו, יש כמובן התחלפות, ההנהלה הזאת מתחלפת ומשתנה, ואפשר לעשות איזושהי בדיקה כדי לדעת משהו על מנהיגות של הארגונים האלה. המנהיגות הזאת היא לעתים קרובות, בארצות רבות, היא בעצם זה קרש הקפיצה בשביל מנהיגות לדרג הלאומי הפוליטי וכדומה. שאלה נוספת, מי החברים בארגונים כאלה ומי מקבלי השירותים? גם פה אפשר אולי לעשות, אם יש לנו נתונים על משרד, של משרד העבודה והרווחה, לראות אם יש עמותות, אני יודע, למען החרש, או אני לא יודע, כל מיני עמותות שמשלימות את, את הפעילות הזאת, אולי לבדוק איך הם עשו את זה, ובאיזה צורה, מה כאן היא חלוקת העבודה בעולם הגדול הזה. אני רוצה גם להציע, אז זאת אומרת, אלה סוגי תכנים שהייתי רוצה לשמר. אני חושב שאחת הדרכים לעשות את זה, אם כמובן אי אפשר להגיע לכל העמודות, לא לכל אחת יש את המידע, יש היום יותר ויותר ארגוני גג. יש ארגון גג של המוזיאונים, יש ארגון גג של המתנסים, יש ארגון גג של, אני יודע, של התיאטראות ושל הסביבה ושל ארגוני נשים, ועוד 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 ועוד. אני חושב שאחת האסטרטגיות המעניינות להגיע, ולהם יש לפי דעתי יותר מידע מאשר בדוח לרשם העמותות ולמס הכנסה. אחת הדרכים המעניינות להגיע למידע כזה על התכנים של הפעולה היא לפי דעתי באמצעות ארגוני גג. לא רק, אבל גם. נקודה אחרונה, את
אתם דיברתם על הדרג המקומי, אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב גם בעולם הזה של העמותות, להבין את הארגונים הקהילתיים ואת הקשר שלהם לשלטון המקומי. זה נראה לי שאלת מפתח מאוד חשובה, גם כדרך או כקרש קפיצה לפיתוח מנהיגות, וגם כדרך וקרש קפיצה לפיתוח מדיניות בדרג המקומי ושינוי חברתי. אז זה גם כן עולם שצריך להגיע אליו. אני חושב שברשויות המקומיות יש רשימות של עמותות, אני לא לגמרי בטוח מה יש בהם, אבל נראה לי שאם הולכים לרשות המקומית, יכול להיות שיש מקום גם לחפש את הרשימות של עמותות. אנחנו עושים עכשיו איזשהו מחקר על עיר אחת בישראל, ואנחנו עושים השוואה בין מה שיש ברשות המקומית למה שיש במסד הנתונים שלנו, ויש פערים גדולים. אז זה, אבל זה, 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 זה נושא שעוד אין לי עליו יותר עצות קונקרטיות לתת. פרופסור גדעון, אתה מדבר על התמונה של עכשיו, או נניח של העשורים האחרונים, כן. אבל אתם גם עוסקים בעמותות, במה שנניח היה המגזר השלישי בחיתוליו, נניח בראשית המדינה, יש דבר כזה? חוק העמותות נכנס לתוקפו ב-1980. בעצם היו עמותות עותומניות. ומאז יש רשם עמותות ויש לא נתונים. הנתונים האלה פחות או יותר זמינים. לפני זה היה רשם האגודות העותומניות במשרד הפנים, ואת החומר הזה עכשיו חברתך פולה מנסה לשים עליו יד. זה חומר מרתק, לנו אין מידע, לנו גם אין, כרגע עוד אין קשר עם הארגונים עצמם, ואנחנו עוד לא מקבלים מידע מהם, משום שהארגונים עצמם חוששים מזה. הם מאוד מאוד מאססים לחלק מידע על עצמם, א', בגלל שהם חוששים שיגנבו להם תורמים, יש מין חשש כזה, ב', הם חוששים שגורמים מפקחים מטעם המדינה יגלו כל מיני דברים עליהם שהם לא רוצים שיגלו. אז בינתיים אין עדיין מודעות אצל הארגונים עצמם לשמור חומר ולהתחלק איתו. אנחנו עושים מעשה, אחת הסיבות שאני פה היא באמת ליצור את המודעות הזאת, כי אני חושב שבלי זה אין מחקר ובלי זה אין ידע ובלי זה אין מדיניות, אז זה ברור. זה לכן כל כך חשוב גם לי. אז יש גם עבודה עם הארגונים. אני מניח שעם הארגונים הגדולים, כמו ויצו, נעמת, הארגונים האלה, הדברים יותר קלים. יש להם ארכיונים? ויש להם ארכיונים, כן. הארגונים הקטנים יותר, שם המכשלה. קיבלנו כמה מכשלה. תודה, גברתי. להקלטה, אהובה קרקו, זהו. אני רוצה לומר כמה דברים, חלקם נאמרו, אבל מכיוונים אחרים. הרבה מאוד מסמכים קיימים גם במשרד הממשלה וגם במקומות אחרים שמוגדרים בהגדרה כלכליים, והם אינם כך, שהחלק הכלכלי הוא חלק המשני. נניח ועדות תמיכות שהן מופעלות בכל משרדי הממשלה. ועדות? תמיכות. יש חקיקה ויש דרך ויש ועדות. אם זה מוגדר בהגדרה נניח להיום כמשהו כספי, ואז יש לו איזה תהליך ביאור על פי היבטים כספיים, עיקר הדבר הוא לא הצד הכספי, אלא התכנים של הפעילויות. ולעתים יש ההפיכה של ההגדרה עם הזמן. יש מי שעוסק בצד הכספי, אבל מי שממליץ, הוא מסתכל על הצד של התוכן. וזה הפיכה של חשיבה. מהפך אחר, ואני הרבה יותר קיצרית מאנשים שאחרים שהיו... את אומרת את זה כי זה נעשה? אנחנו שומרים בינתיים. לא, לא. או שזה עניין שהוא פתוח. זה יכול להיחשב כמסמך כספי, ואז גומרים את הפעולה, גומרים את המעקב, אז אם זו לא 5-7 שנים, כל אחד לפי נטיית ליבו מעבר לזה, אבל יש מאחורי זה מהות של פעולה. אבל אם יש איש מקצוע, הוא זה שיגיד סטופ. אם יש הכרח. אבל ועדת התמיכות באים אליה הרבה מאוד אנשי מקצוע מגורמים שונים. לא, לא, לא. יש ארכיונאי, אז הוא יכול... בסדר, אבל אני אומרת שאנחנו צריכים כבר בהגדרות לנסות להגדיר אחרת כדי לראות את התכנים מזוויות אחרות ולא מזוויות טכניות, אלא מזוויות של מה אנחנו יכולים להפיק תכנים בצד המחקרי. אני רוצה לתת פשוט דוגמה ברשותך אהובה. מנהלת המחלקה שעוסקת בנושא הזה, שהוא נושא אדיר פעם בשנה, של אלפי בקשות עם דרישות מאחורי זה, שאחת הדרישות זה מאזנים. בחוות דעת של השירות המקצועי אליו משתייך הגוף שמבקש תמיכה.
כשאני פונה לאותה מנהלת יחידה ואני שואלת מה מהות החומר, זאת אומרת, בעיקר מה זה מי? אז מה אני עושה? אני מסתכלת בתקנות ואני קובעת 5 שנים, כן. נניח. זה הערה חשובה מאוד. הדבר שלי... זה פועל בכל המשרדים, ועדות כאלה? כן, כן, זה כחל בכל משרדים. הנושא מופעל בכל המשרדים, יש ברשותו של שופט ושמתכנסים בהמשנה. שופט בדימוס, יש איזה כללים מאוד מאוד מוסדרים, יש שם כמסקי אפוטרופוס כללי, יש שם הרבה מאוד דברים. באמת, היבט של חלוקת כספים על פי קריטריונים. אבל צריך אנחנו לנסות לחשוב, עכשיו, אני מאוד קיצונית בעניין של שמירת חומר מההיבט ההיררכי ההפוך. ואני פשוט לוקחת מניסיון, ניסיון חיים שלנו, של משרדי ממשלה בשנים האחרונות, יש תחלופה מאוד גדולה של שרים, של מנכ"לים, יש שם תקופות מתות, שיש ממלא מקום פה וממלא ממקום שם. ההחלטה, המימוש של איזושהי החלטה, השוני במדיניות יכול להיות מן הקצה לקצה, מבלי שהוא נרשם באיזשהו פרוטוקול, לא אצל שר ולא אצל מנכ"ל, והחומרים נמצאים ברמות אחרות. שוב, דוגמה, יש לנו ועדה שנקראת ועדת תעריפים, שקובעת תעריף לבית אבות, עלויות, עלויות האלה משקפות מודל טיפולי, זה מה שאנחנו מלמדים בכל קורס אצלנו. אז בוא כרגע, קודם אתה מגדיר מודל טיפולי, ואחרי זה אתה אומר כמה המודל הטיפולי עולה לי. 3 אחיות בבית אבות, 5 אחיות, איזה פעילויות, כלומר שוב, הפיכה של חשיבה. ואצל חשב המשרד אצלנו אפשר למצוא, כי הוא הרבה זמן היה גם יושב ראש של אחת הוועדות, המון חומר בהיבט הטיפולי. אם אני אלך להנהלת המשרד, יוק, אין דבר כזה, זה בכלל לא קיים, כלומר יש מערכות שהן בכלל במקום אחר, וכל מה שיודע המנכ״ל המשרד, ולא משנה מי הוא, ולא משנה מאיזה זן הוא, ואיך הראייה שלו, יודע שיש יושב ראש ועדת תעריפים, הוא פעם יוצא לשאול אותו, ישאל אותו משהו, שמה מתנהלת מדיניות אמיתית של המשרד. זאת אומרת, החשיבה שבהנהלות המשרדים, אני לא פוסלת לרגע, החלטה של השר או של מנכ״ל היא החלטה, אבל כל הניירת וכל החומר שנמצא ברמות אחרות, בוועדות אחרות, שהן אפילו לא מוגדרות לך במבנה היררכי באיזושהי משבצת שאתה יכול לשים עליה את האצבע, שם מתנהלים הדברים היותר האמיתיים, ושם אפשר גם לראות את כל החלופות. היו 10 חלופות. הגיעו החבר'ה בוועדה שמונתה להחלטה שמתוך 10 יציגו לפני מנכ״ל המשרד 3 חלופות. אולי החלופה החמישית שלא הגיעה אליו היא על בעלת משמעות בלתי רגילה. ואני אמנם לא מאלה שחושב שצריך לשמוע חומר לצמיתות עד אין קץ, כי באיזשהו מקום מרוב עצים לא רואים את היער, אבל צריך ממש לעשות מהפך בחשיבה, כי זה לא הימים שישב שר או מנכ״ל 10 שנים, והיה איזשהו קו, איזה ליין שיכולת ממנו ללמוד. הדברים מאוד מאוד, מאוד מאוד, אני יודעת שבאו ליהודית בטענה, היא לא הייתה נוכחת, עוזר של מנכ״ל המשרד, כשהשרים הייתה פה, איזה קטע של שרים מתפטרים וחוזרים, אמרו ברגע שיודעים אם ההתפטרות תהיה באמת אמיתית, כי כולם ידעו הרי שיש להליך הסדרה, הרי יהודית למחרת היום באה ואוספת את הכל. אז הוא אומר, אבל אתם יודעים איזה נזק היא עושה לנו? היא עושה לנו נזק כי אנחנו לא רואים את ההמשכיות. אמרתי, אז תתקשר אליה, תבקש ממנה, היא תוציא לך את זה בחזרה את החומר. אבל ההמשכיות לא יושבת בלשכת המנכ״ל והסתם, היא יושבת במקומות שמייצרים את החומר.